מתרגשת? אתה התלבש? נא להכיר, משפחת ארמה. האם שני מנהלת שיווק בקופת חולים, האב אורן מתקין הזקות. ההכנסה ממוצעת, 2 ילדים. לטל ימלאו היום 9 שנים והיא חוגגת יום הולדת. מיוחד, נכון? קניתם את זה ליום הולדת. זה היה נוצץ כזה, אז בחרתי. אני רוצה שתתפסי לי מפה ומפה ואז תתפוס את זה. מצדדים? מי יותר מתרגשת? נראה לי שאני. מזל טוב ילדה קטנה. איזה עוגה, זה רק בחתונות יש כאלה עוגות. וכסף זה גם שיקול? כסף זה שיקול ביום יום, אבל בימי הולדת לא. ממתי את כבר חובה את הלחץ הזה? חודשיים מהרגע שהחלטנו. אז התחלנו ככה לעשות רשימות, מה אנחנו מצפים, מה אנחנו רוצים שיהיה, מה צריך עוד לקנות, את מי מזמינים. כי יש בנות שעושות תחרות ביניהם. יש בנות. מה, איזה תחרות? שכאילו איזה יום הולדת יותר גדולה, יותר יפה, יותר משקיעה. מנסים כאילו להיות יותר יפים וזה. כאן אנחנו יכולים למקם את הבר מתוקים. את לא התאפרת בגיל 9? לא, ממש לא. ממש לא. ממש לא. אפילו בגיל 16 אבא שלי לא ירשה. הוא אפילו, איך הוא ירגיש שכאילו הפנים שלי שונות. שאל אותי מה עשית ואמרתי לו, כלום מרוב פחד. אז הוא אמר לי, את סידרת גבות. אז אמרתי כן, ואז הוא גירש אותי מהבית. גיל 16. מאיזה גיל את מתאפרת? 7. שזה ערכה של איפור. פה זה ערכה שאני יכולה לקחת לטיולים לפעמים, פה זה האודמים, כל זה הצלליות, וזה הסומק. שוק ימי ההולדת לילדים מגלגל למעלה מ100 מיליון שקלים בשנה. חגיגה ממוצעת עולה אלפי שקלים, להיכרות אין גבול. בארץ קיימות כ-1,500 חברות שמספקות שירותי הפקה לימי ההולדת. יש הרבה בנות שרוצות להיות דוגמניות? כל הכיתה. תלכי קצת אליי. מהמם. הבנות בעצמן מחפשות באינטרנט והן בעצמן רושמות לי, אני מתעניינת לגבי יום הולדת לילדה בת 9, בסוף היא כותבת לי ביוש ואז אני מזהה שזה הילדה רשמה ולא האמא. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת היום כולנו נהפוך להיות ליידיות ליום אחד. מה זה ליידי? מי יכולה לענות לה? ליידי זה כמו אישה מבוגרת שכל הזמן עושה מלאקים, לא כמו בבית ספר של המרשים. ליידי זו אישה, נערה, שכל היום מתאפרת, מטפחת את עצמה לפני אירועים חשובים, היא מענגת את עצמה בפינוקי ספה. אוקיי בנות, אתן מוכנות להתחיל? בואי רגע. כדי להיות יפה צריך לסבול. אני לא זוכרת שחגגתי אי פעם יום הולדת מלבד יום הולדת אחת. זה היה כל כך גרוע? בזמנו לא חשבתי ככה. אבל היום, כן, אני חושבת שילד צריך שיהיה לו ימי הולדת, שצריך לזכור אותם לטובה. אז זאת המוטיבציה שלך. נכון, להגשים את מה שלי לא היה בתור ילדה. מחלקת לכן מלפפונים. בבקשה. אפשר גם לאחד אחד. אם יספיק אני אביא לך, אין בעיה. איך אנחנו היה נהנים. את בטוחה שככה זה צריך? לא להפריע לי, אני בנופש. ימי הולדת עם ליצנים זה כבר לא מספיק? לא, זה תינוקים. זאת היום הולדת, איך אתם מגמנים את הבת מצווה שלך? אני יוצאת מתוך פנינה. זה מה שיהיה לך בבת מצווה? כן, ורקדניות כאלה עם כדור. מושלם. מעל המצופה. מסיבת יום הולדת אופיינית לגיל 9 הסתיימה. מכאן עוברים לבת מצווה. משפחת תמיר גרה בעכו. האם יפה תמיר מזכירה רפואית היא אלמנה,
ומפרנסת 4 ילדים. בת הזקונים ספיר מתכוננת למסיבת בת המצווה. ללכת לשמלה, ללכת לתקליטן, לעשות חזרה עם אילנית על הריקוד, ללכת לאולמי טופז, לעשות צילומים ולהתקשר לספר לגבוה. חתיכת הפקה. אם זה היה תלוי בי, אני לא חושבת שהייתי הולכת על הפקה כזו. לא חושבת. כל החברות שלי עשו בת מצווה, לכולם זוכרים את הכניסה, כולם עשו כניסה מיוחדת. ניסח כניסה מיוחדת במקום אחר. לא, אני רוצה באולם. בגדול, שזה יהיה גדול ויהיה מרשים. אוקיי. משהו שרצית והיא צריכה לוותר? בינתיים לא. שלום, היי, שושקה. הנה הדוגמנית בית שלי הגיעה. לשדרג אותם קצת. לא, היא פשוטה מדי. לא, זה לא אני. גם לא את? לא. תאכלו בובה? ממש לא. ממש לא? ממש לא. אוקיי, בסדר. מקובל עליי, לא חייב. מה קשור הפרח הוורוד? לא קשור? אפשר פרח אחר. תקלי, ספירו שזה מיני מקדימה וארוך מאחורה. סוג של טוקסידו כזה. אנחנו בבעיה. ומה עם זו? לא. גם לא? טוב, זה דגם חדש שקיבלנו עכשיו, תסתכלי. וואו, איזה יופי. הבגד הוא אישו מאוד גדול בשביל הילדה. חשוב לה שהסמלה תהיה שאף אחת מהכיתה לא לבשה, כי את זה ראיתי ואת זה ראיתי ואת זה ראיתי, אני רוצה משהו אחר, משהו חדש. תראי, ספיר. לא, זה לא נגמר בסמלה. זה עוד לבושים, עוד בגדים לצילומים, לקליפ, לחזרות, לריקודים. אז היא מתחילה עם סמלה והאמא מקבלת בומבה. אוקיי, תתכונני, זה הולך להתחיל? זה הערב שלי, הכל מוכן בשבילי. אוקיי, בואי אנחנו ננסה להתחיל שנייה אחת מההתחלה, טיפה יותר נמוך, תנסי לדייק. קרקסתי לבושות, שדרות רחבות, כל האורות דולקים עליי, חלום חיי. למשוך, למשוך, למשוך. אוקיי, אנחנו נמשיך מהנקודה הזאת. את התפקיד הראשי מגלמת. אני מציע שניקח את הקטע הזה ונעשה אותו יותר משוחק, יותר מדוקלם, פחות לשיר, זה הרבה יותר יפה. פנטזיה היא להיות כוכב, אני רוצה להיות שירי מימון, אני רוצה להיות מאיה בוסקילה, אני רוצה להיות, את מבינה? הוא מרגישה כמו בניו יורק, ניו יורק. מה אכלת היום? היום? היום אכלתי דג מטוגן, מושט, קצת חינה, קצת חומוס ורבע פיתה. אז כל יום אכלת מנה מותרת. זה מנה מותרת, ספיר. ספתי שמנה בבת מצווה. מפחיד אותי. תראי, מלכה. כ-50,000 בנות חוגגות בת מצווה מדי שנה במחיר ממוצע של כ-35,000 שקלים לחגיגה באולם. כניסה מיוחדת תעלה 6,000 שקלים, די-ג'יי 3,000, צלם ואלבום עוד 4,000 שקלים, ועוד לא נגענו בסמלות, איפור, פירוטכניקה ותוספות. כשאני מסתכל עליה ככה, אז אני האמת קצת מתחיל לדאוג שהבנים לא יבואו קצת התחילו לדפוק לנו בדלת עם פרחים ועם שוקולדי. מה עשית? לא. פרנץ'. פרנץ' בידיים? כן. עם פרח? איזה יפה עשו לך? וגם ברגן. זה החתן. את מתכננת כבר את החתונה שלך? בינתיים לא, אחרי הבת מצווה. ברור. אמא שלי בהתחלה לא רצתה, אבל שאלתי אותה וביקשתי ממנה והתחננתי אליה, ואז היא רצתה. את פחדת ממנה? אני? לא, ממש לא. אבל אני קצת שפוטה, אני שפוטה שלה לפעמים. אנחנו עושים לה איזה הגבהה, עם פוני לצד, שמים לה כתר, תהיה קטנה קטנה.
גדולה, ואני יצאתי מתוך פרפר. פסקת פפרצי. מה זה אומר? זה כזה מין שומרים כאלה ששומרים ואז את יוצאת ברוקד. מה יהיה בחתונה? וואו. חברים יקרים, אנחנו רוצים קצת מחיאות כפיים לפני שאנחנו מקבלים את המשפחה האהובה. באנו לעשות להם המון המון שמח, וכמובן לספיר. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לבת מצווה של ספיר. תפסו מקומות והתכוננו למופע הגדול. מולן רוז', זה מתחיל. זה הערב שלי, קרקסתי לבושות, דרות רחבות, החגיגה נמצאת עכשיו בעיצומה. אליר נושמת וחולמת עיר של תקווה. היה לי ברברים, חשבתי שאני אפול מהאוטו, ואם אני לא אזכור את הריקוד, ובסוף זכרתי והיה כיף.